לאט. אנחנו נשים לפה מילה עם צליל פותח, עם כוח. כולם ביחד? איזה כוח? טל? אנחנו נשים פה מילה עם צליל פותח, כולם ביחד? יפה. מיכאל? אנחנו נשים כרטיס. בבקשה, שלף. כובע. צליל פותח. כובע. לאן שמים? לכוח. יפה. מיכאל. טוב. להסתכל לכיתה, לחלק. טוב. צליל פותח. טוב. דניאל. כמה צלילים? שלושה צלילים. צליל פותח. שש. עם איזה כוח? אה. בבקשה, לאן אתה שם את זה? יפה. טל.